שלום וברכה לעוד פרק בפודקאסט מסע בין עולמות על דמויות ורעיונות בו אנו משוחחים על רעיונות יהודיים ציוניים ומערביים בפרקים אלה אנו צוללים עם האדם שאיתנו מה הניע אותו ומה הפך אותו להיות מי שהוא כיום הפרק נשוחח על המתח שקיים בין זהות לחירות ויש לי את הכבוד לעשות את זה עם אדם שהיה גיבור עבור דור שלם עבור יהדות מסך הברזל נתן שרנסקי שלום שלום אז אתה סופר מתמטיקאי פעיל זכויות אדם ובעיקר אבל נודעת כאסיר ציון אה, שהפכת להיות אייקון עולמי אבל במיוחד לעם היהודי כאחד שנלחם על העקרונות היהודיים שלו והציוניים שלו בגאווה ואני רוצה לשאול מאיפה הכל התחיל ו... אה, מה גורם לבחור צעיר להתחיל לעשות פעילות ולנסות לכופף את הקג"ב? כמובן מהתחלה אתה לא חושב איך לכופף את הקג"ב uh, אני גדלתי בעיר באוקראינה ירדונצק ששם היו הרבה יהודים אבל לא היה לנו שום דבר יהודי לא uh, בית כנסת לא בית ספר לא

של שקר, שאתה יודע שכל החיים שלך פומבים זה שקר, אבל אתה מקווה דרך פיזיקה ומתמטיקה לברוח ולהסתתר בעולם של מדע? חיים מאוד לא נחים איך הבנת שזה לא חיים נורמליים? או ידעתי את זה מההתחלה. ראיתי בגיל חמש, כאשר מת סטלין, ואבא שלי מסביר לי שזה טוב מאוד ליהודים שסטלין מת, שראינו בסכנה גדולה. אבל אל תגיד זה לאף אחד ותעשה מה שכולם עושים ואני הולך לגן ילדים ואני בוכה ביחד עם כל הילדים על מתוח של סטלין ואני שר שירים על שמש של כל העמים סטלין ואין לי מושג כמה מילדים בוכים באמת וכמה הם בוכים כמוני אז אה, למדתי של חיים שחיים כפולים שאתה אומר ועושה מה שאתה צריך בשביל קריירה שלך אבל אין שום קשר בין זה ובין אמת אמת רק בתוך משפחה בין החברים הכי קרבים זה בגיל חמש התחלתי חיים כאלה אז חיים זהו בלי זהות ובלי חופש למעשה חיים מאוד לא קמפטל מאוד לא נוח למרות שהצלחתי מאוד בקריירה להיכנס למכון שכה היה קשה מאוד לה... יודעים להיכנס, של המכון הכי טוב של פיזיקה בברית הממצאות, אבל euh, euh, אתה את, באמת אין לך חופש פנימי ואין לך חופש חיצוני. ומה שקרה אחרי 67', כאשר ישראל נכנסה לחיים שלנו, אפילו אם לא רצינו, אבל כולם רק מדברים על זה, על ניצחון של ישראל ואיך ישראל הצליחה מול, נגד ברית הממצאות, שזה המעצמה הכי גדולה. נכון uh, כי ברית המועצות עמכה uh, yeah, בכוח yeah. הערבי ושקעה no להם נשק שלחו ו... הרבה נשק שלחו הרבה יועצים yeah. מודיעין שלהם אמר גם לנאסר גם למי שהיה בראש של סוריה זה הזמן שלכם להשמיד ישראל התחילו חגיגות שסוף סוף יהיה צדק היסטורי וניצחון של מדינות פרוגרסיביות של הערב, הערב על סוכן uh, של אימפריאליזם אמריקאי ופתאום השפלה כזאת ואתה פתאום רואה שכל האנשים בסביבך גם אלה שאוהבים אותך גם אלה שלא אוהבים אותך כולם אומרים איך אתם עשיתם את זה זאת אומרת בשבילם ישראל זה אתם ואתה רוצה להבין יותר קשר לזה וככה התחלתי אני והרבה אנשים בדור שלי ללמוד במחתרת, לקרוא ספרים. ש... בבית לא דיברו שום דבר על יהדות? לא, על יהדות קודם כל כבר לא כל כך ידעו הרבה על יהדות, לא כל כך רצו לדבר, אבל נגיד סיפור של דוד וגליעד, ידוע, היה לנו פסל של דוד שניצח את גליעד, סיפ... אז היו כמה סיפורים מהיסטוריה יהודית עכשיו הוא היה מספר והוא היה אומר אין לכם מה להתבייש אבל ממש יהדות או ממש היסטוריה בטח ציונות לא, לא ידענו שום דבר וכאן פתאום זה מתברר ואתה מתחיל לקרוא ואתה מבין שיש לך אם אתה רק תרצה יש לך היסטוריה כל כך מפוארת שמתחילה לא מ... מהפכה בלשוויקית ב-1917, מתחילה מיציאה ממצרים, וזה כל כך טבעי להרגיש את עצמך עדיין שממשיך את הדרך. אחד מסרסרות הדורות. כן, בדיוק. ונוסף לזה, כשאתה מגלה שיש היסטוריה שבאמת זה מעניין מאוד להיות חלק ממנה, יש גם עם יהודי, כל היהודים האלה שבאים בתור תיירים מאמריקה, מצרפת, מאוסטרליה, מכל מיני מקומות. הם אומרים, אבא שלך מיידס, גם אבא שלי מיידס, או סבא שלי מיידס. אנחנו ממש משפחה, אנחנו רוצים לעזור לך. מתברר לך שאם רק תרצה, אז יש לך גם היסטוריה, גם יש לך משפחה, עם שלם, יהודים מכל העולם, שהם כולם מיידס, כולם רוצים לעזור לך. ומעל לכל זה כמובן שיש מדינת ישראל שמוכנה לעשות הכל, לשלוח מטוסים לקצה העולם רק בשביל לעזור לך, להביא אותך הביתה. אז זה למעשה מהפך הגדול שיש לך זהות, אתה לא ידעת, אתה לא ראית בתוך היסטוריה של העם שלך, אבל ברגע שאתה מחליט, יש לך היסטוריה, יש לך עם, יש לך מדינה, הכל יש, רק אתה צריך להחליט. וזה נותן לך הרבה כוח למעשה להתגבר על חיים ש... של שקר. שמגיל חמש אתה היית חי בתוך שקר הזה, וזה נותן כוח רק להגיד משפט אחד בפומבי, בעצם אני לא רוצה להיות פה, אני רוצה להיות בישראל. ברגע שאתה אומר את זה, זה סוף של קריירה שלך, זה חשוב, של חיים ליאליים סווייטיים שלך, אז יהיו גם חקירות, יהיו חיפושים, יהיו חברים שיגידו, תוציא... שם שלנו מפנקס טלפונים שלך כי הם לא רוצים שגם אותם ישאלו שאלות אבל אתה מתחיל חיים של איש חופשי שאומר דברים שהוא באמת חושב ואז ככה קרה שאתה מגלה שתיים במחיר אחד גם זהות גם חופש ודווקא חזרה לזהות זה מה שנותן לך כוח להתחיל לחיות חיים של איש חפשי. זהו זה מה שרציתי לשאול. ומזה שואל. זה התחיל, אחר כך זה הגיע גם למה, לאתגרים יותר גדולים, ורע האתגר זה להוריד מסע הברסל ולשחרר יחדות ברית גבוהות זהו זה מה שרציתי לשאול אתה כתבת את ספר מכונן בעיניי אה, כשקראתי אותו זה אמרתי וואו איך בן אדם מצליח אה, לשלב גם את הזהות מצד אחד וגם את החירות מצד אחד כי אצלך הגילוי למחויבות הדמוקרטית ולחיים חופשיים הייתה ביחד עם הגילוי היהודי שלך ועל פניו זה נראה שהם שתי דברים שמאוד סותרים אחד את השני כי חירות זה אומר בעצם להיות חופשי מהכל לא להיות קשור אה, לאף אחד לא ללאום לא להיסטוריה אני אעשה מה שאני רוצה ומצד שני זהות זה מקשר אותך למשהו מאוד פרטיקולרי למשהו מאוד לאומי ואצלך זה בא במקביל ואתה טוען בספר שנקרא בזכות הזהות מי שצופר בנו ביוטיוב יוכל לראות את זה ואתה טוען שלא ככה אדרבה זה רק מפרה אחד את השני זה ערך שמפרה אחד את השני הזהות והחירות ואני רוצה שתסביר לי את זה איך, <אח> איך זה מפרה אחד את השני אתה יודע, באמת היה לי מזל, כי אני הייתי כאילו במעבדה, במעבדה ששם מתחילים מהאפס. אם אתה רוצה במעבדה למדוד איזה פרמטר ואיך הוא משפיע על אחרים, אז <אח> אתה צריך להגיע למצב כאשר שום דבר לא משפיע, שפרמטר הזה שווה אפס, ואז אתה רואה איך הוא הופך מאפס למשהו. ככה היו חיים סווייטים, לא היה לנו זהות, אפס של זהות, אפס של הרגשה של שייכות, ולא היה לנו אה, חופש, אפס של חופש. קורא, ואז קורא אתה... נתינים של המפלגה. נתינים של אידיאולוגיה סווייטית, אתה חייב להיות איש ליאלייה, אם אתה לא אומר משהו שמתאים לאידיאולוגיה, להחלטה של המפלגה שזה משמעות של אידיאולוגיה היום. אז אתה לא תצליח בקריירה, לא תצליח בחיים פרטיים שלך, לא... זה ברור. אז אתה חייב להיות כאילו שחקן שכל המטרה שלו איך לשרוד בחיים ולבנות קריירה שלך. ובמצב זה אתה פתאום מגלה אה, זהות, ופתאום מתברר ש... אתה יכול להיות שייך למשהו הרבה יותר גדול מחיים שלך, מקריירה אישית שלך. וזה נותן לך כוח להגיד מה שאתה חושב, ופתאום אתה מגלה כמה זה טוב להיות איש חפשי כאשר אתה אומר באמת דברים שאתה מאמין בהם. ומזה באה ההבנה שאתה, אחר כך החלטתי שזה כל בן אדם, רוצה שני דברים בסיסיים, רוצה... חופש, זאת אומרת שחופש של מחשבה קודם כל, שאף אחד לא יגיד לי מה אני צריך לחשוב. וגם כל אחד רוצה להיות שייך למשהו יותר גדול מקריירה שלך, לקבוצה, לדת, להיסטוריה, לקהילה, למשהו ש... שמרחיב את החיים שלך מחיים אישיים שלך. וזה נכון שבעולם של היום, ולהרבה אנשים גם אז, זה היו שני דברים סותרים אחד לשני, אני די מהר הפכתי לפעיל ואחר כך לדובר של שני תנועות, תנועה ציונית ותנועה זכויות אדם. וכן היו אנשים קודם כל ישראלים אחראים על קשר איתנו מישראל שהיו מאוד נגד קשר זה היו אומרים אתה צריך להילחם עבור זכויות של יהודים עבור זכויות של יהודים לצאת ולהגיע לישראל וכל מעורבות באג'נדה אחרת מחלישה אותנו ושום דבר טוב בהיסטוריה לא קרה כאשר היינו מעורבים באג'נדה אחרת זאת אומרת הישראלים? תפסיק, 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 הישראלים היו מאוד נגד זה שאני הייתי חבר של דיסידנטים והייתי אחד ממקימי קבוצת חלסין כי דברים אחרים ועדי סחר הוא היה דיסידנט מספר אחת בברית הגמוצות אבל יום אחד הוא ממדד מספר אחד הפך לדיסידנט מספר אחד כאשר הבין שכל הנשק שיש בברית הגמוצות לא יביא ליותר חופש וליותר שלום ואמר שבלי חופש מחשבה לא יהיה שום מדע ולא יהיה שום דבר טוב גם לברית הגמוצות גם לעולם והתחיל להגיע עבור חופש בתוך ברית הכנסות ואני הייתי גאה מאוד להיות גם תלמיד גם חבר שלו ומצד אחד אז ישראלים והרבה ציונים היו אומרים אסור לנו להיות מעורבים בפעילות של זכויות אדם בברית הכנסות מצד שני היו הרבה גם חברים דיסטיינים היו אומרים תחליט אתה בעד זכויות אדם של... לכולם או רק ליהודים מה זה אתה אה, אה, כל הזמן עוסק עם אה, דברים לאומנים זאת אומרת ו... תצטרך לבחור בין החירות הכללית של זכויות אדם לבין הזהות כן, הפרטית שלך כן, ואז של משני הצדדים היו אומרים לי אתה חייב לבחור או אתה ציוני או אתה פעיל זכויות אדם ואני פשוט צחקתי כי קודם כל הרגשתי שלא של... צריך לזכור, לבחור כי אתה נגנה משני דברים האלה, אבל שנית שיש קשר מאוד עמוק, זה אנחנו עכשיו במאבק ציוני, מאבק שאנחנו חייבים בשביל לנצח ברית החמצות, לגייס כל העולם חפשי לטובתנו, ואז אם אני לא אהיה תומך בחופש לכולם, איך אני יכול לגייס כל העולם להילאווה כבוד? מצד, ש... מצד שני אחד. מצד שני הרגשתי שאם יש לנו איזה שכוח בכלל, לי, להיאבק בזכויות אדם רק בגלל שמצאתי מקור לאנרגיה, לכוח. כל עוד שלא הייתי צניק, כל עוד שלא הייתי קשור לשורשים שלי, אז זה, כל הזמן חשבתי רק על קריירה שלי, איך לשרוד. אז זה שיש לך ערכים יותר חשובים מלשרוד זה בגלל שיש לך עכשיו זהות, יש לך עכשיו שייכות למשהו הרבה יותר גדול. זאת אומרת בשבילי שני הדברים האלה היו קשורים בצורה מאוד טבעית ומה שאחר כך בעולם חפשי גיליתי שקשר זה כל הזמן הוא תחת סימן שאלה גדול משני הזדנים ולא צריך היום שאנחנו רואים פולריזציה כל כך uh, כתביעות כל כך עמוקה בעולם זה דווקא בגלל שיש חצי עולם או חלק גדול של העולם שהחליטה שלמען של חופש צריך לוותר על זהות וזה מה שקרה באירופה זאת אומרת בוא... למען הליברליות הכללית לשמור על החיים הליברליים ליב... שלנו צריך ש... לוותר ש... על הלאומיות ת, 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 תסתכלו מה טוב יצא לנו מ... היו כמה מאות שנים של מלחמות ד... של דת ואחר כך כמה מאות שנים של מלחמות של לאום אז מי צריך כל זה בוא למען חיים ליברליים חופשיים בואו נוותר על זהות ואנחנו רואים ששום דבר טוב לא יוצא מזה, כי תוצאה מזה אם אתה מאבד אה, זהות, אם אתה מפסיק להיות אה, צרפתי גאה או גרמני גאה או נוצרי גאה, אז אתה מוותר אחר כך לטרוריסטים, לפונדמנטליסטים, ופשוט חיים, בחיים דקדנטיים של אירופה אין לה כוח פנימי להילחם נגד, אה, נגד אה, טרור אמיתי. מצד שני יש עולם של זהויות מאוד חזק שאומר שמה זה שטויות האלה עם דמוקרטיה בואו נוותר על זה אנחנו רוצים שלאומיות שלנו או דת שלנו תנצח בעולם ודווקא כאשר לאומיות לא מוגבלת על ידי כבוד לזכויות אדם והבנה של חשיבות של חופש או כאשר חיים חופשיים לא, לא מוגבלים, לא מתוחזקים על ידי זהות, אז אנחנו מקבלים מצב של היום פולריזציה גמורה, ואתגר לישראל ולעולם יהודי לשמור על הקשר מאוד הדוק שיש כל הזמן בהיסטוריה שלנו, קשר עם רצון שלנו להיות שייכים. ברצון שלנו להיות חופשי. אז אם אני צריך לשקף את מה שאתה אומר זה שעל פניו חירות וזהות אומנם נראה סותר אחד את השני אבל אצלי זה היה אתה אומר וככה אני מבין היום ביחסים בינלאומיים שה... שזה לא סותר אחד את השני בגלל שהזהות נותנת את הכוח להילחם על החירות כן נכון ויש משהו וחירות מגבילה אנשים מלהפוך הלאומיות שלהם, הזהות שלהם, למשהו דומיננטי ושובר את החיים הנורמליים של ימים אחרים. Mm -hmm. יש משהו מאוד מעניין עכשיו בשנים האחרונות ששיח בכל אירופה אבל במיוחד בצרפת וזה על חוק הבורקה כן. כשפובליציסטים, כשפובליציסטים צרפתים טוענים ש... החוק הצרפתי איי, איי, יאפשר, לא יאפשר לנשים מוסלמיות לכסות את ראשם בבורקה ובעצם הטענה שלהם היא שצריך לשמור על מרחב ציבורי דמוקרטי ליברלי חסר כל זהות כי הטענה שלהם היא שהזהויות זה הגורם לעימותים ולמלחמות וצריך לשמור על מרחב ציבורי צרפתי נטרלי בלי שום זהות מה אתה חושב על זה? אני ראיתי נגד חוק זה אז ואני כתבתי על זה בספר ואני חושב שאין ספק שגם היום רואים פן שלילי של זה כי זה חלק של מאמץ לבטל זכויות ואז קודם כל אתה בתוך עולם בלי זכויות אתה מאוד חלש אין לך עבור מה להילחם חוץ מאיך לשמור על ניטרליות אבל יהיו אנשים שיהיה להם זהות והם ילחמו, יתגייסו עוד יותר ועוד יותר להילחם נגדך וברגע שזה מנוטרל לגמרי או מעולם של חופש אז זה רק מביא למלחמה של אנשים שיש להם זהות חזקה והם מוכנים להקריב את החיים שלהם למען זהות ובין ליברלים שלא מוכנים להלחם עבור שום דבר וכתוצאה מזה לא מוכנים להגן על שום דבר למה? תראה, בטח שאני לא חלק של תרבות של בורקה אבל נגיד אני חלק של תרבות של euh, euh, נשים הולכות עם כיסוי ראש נגיד שאם היום יחליטו שבגלל שאנחנו צריכים ניטרליות של מרחב ציבורי, אז רק בבית אתם יכולים להיות עם כיסוי ראש ועם כיפה. דרך אגב, בצרפת אנחנו מאוד קרבים עכשיו למצב הזה, ובחוץ אתם לא יכולים, כי זה מרגיז, זה כאילו מייצר זהויות שונות בעולם ניטרלי. בטח שרוב העם היהודי היה נגד זה, נכון? אז מה אתה מצפה מנשים, פונדמנטליסטיות ערביות ש, שמוכנות לקבל אה, חיים בחברה חופשית, שרוצות להיות חלק של חברה חופשית, אבל החברה הזו אומרת, אבל אתם חייבים להריד את הבורקה. מה היא תרגיש, מה בעלה תרגיש ומה המשפחה הזו תרגיש? רק, אה, אנחנו רק הופכים אותם לאלה שנלחמו נגד אה, חיים הליברליים שלנו. מה זה מפריע לי ש בדיוק כמו שאשתי הולכת עם כיסוי ראש, אז אישה אחרת, מתרבות אחרת, הולכת עם בורקה. אני לא אוהב את זה, אני לא מתלהב בזה, אני כמובן לא רוצה שזה יהיה במשפחה שלי, אבל אם זה מסורת של משפחה אחרת, כל עוד שמסורת זו לא באה עם אגרסיביות אליך... לחקות את המסורת? לחקות את המסורת. אני מקבל את זה אבל זה בדיוק בלנס בין זכויות אדם וזהות כל אחד יכול להיות בזהות שלו כל עוד שזה לא מפריע או זה לא מאיים על זהות שלך. נתן זו תובנה ממש ממש עמוקה שאני לוקח, איתה, שאני לוקח את התובנה הזאת לחיים. הבלנס הזה בין זהות לחירות ואתה גילית את הזהות היהודית שלך דווקא אתה אומר זה מה שנתן לך את הכוח לשרוד אה, את כל השנים שלך בכלא. 13 שנה בכלא הסובייטי וכמו שאמרת עכשיו הזהות היא זאת שנותנת את הכוח להילחם למען החירות נכון. קודם <אח> כל אני חייב לתקן, 13 שנים זה מה שקיבלתי בפסק דין, אבל <אח> הייתי רק תשע שנים בבית סוהר, ואחר כך שמרתי לך בלנס תשע שנים בבית סוהר, תשע שנים בממשלה, תשע שנים יש ראש הסוכנות. אז <אח> תשע שנים בבית סוהר הסובייטי, מה נתן לך שם את הכוח באמת? <אח> שני דברים, קודם כל זה שאני לא באתי לבית סוהר כאיש לא היה לי באתי כי איש, איש חופשי ורצון לצמור על החופש פנימי שלך uh, כל הזמן שהם היו מציעים לי כל מיני כאילו פשרות בשביל להש... להשתחרר ידעתי שמה שלמעשה הם רוצים זה להחזיר אותי מחיים מ... חופשיים חזרה לחיים uh, של עבד סווייטי והיה לי מספיק לחשבות שהייתי עבד סוויתי אפילו במכון פיזיקה הכי טוב בברית וממצות או שראיתי איש חפשי בבית סוהר אז נכנתי מאוד מחופש שלי בבית סוהר נגיד ככה אבל דבר שני ולא פחות חשוב זה הרגשה שכל עם ישראל לוחם כל דקה Uh, לא חשוב מה קג"ב אומר לך אבל אתה בטוח, אתה לא יודע מה קורה אבל אתה בטוח שמדינת ישראל ועם ישראל ואשתך וחיילים שלך לא מפסיקים מלחמה זו אפילו עוד דקה ואתה מאמין שאתה חייב להיות ראוי למעמד הזה זאת אומרת שהתנהגות שלך צריכה להיות כהתנהגות uh, של לוחם שמשתתף במלחמה העולמית זו ולא כמי שהוא שהוא ברח ממי מלחמה זה מה שהכן נותן כוח זאת אומרת ההבנה הזאת של גם בתוככי הכלא להבין ולדעת בעצם שכל עם ישראל מאחוריך כן זה מה שנתן את הכוח ספר שלי חדש שפורסם בנטלית ואני מקווה שיתרגמו עוד במד... מעט לעברית never alone זה, זה בדיוק הרגשה שאתה יושב בבית סוהר שמסבירים לך ש שכולם כבר בבית סוהר, שעולם יהודי פוחד אפילו להזכיר שם שלך כי... כדי לשבור אותך אמרו את זה. כי מאמינים שאתה מרגל. זה, זה גם מסביר לי שא' מאיימים שיציעו אותי להורג, ב' שאני לבד. ואני ידעתי, בלי שנה וחצי של חקירות לא ידעתי מילה מה שקורה בחוץ. אחר כך במשך תשע שנים היו לי שני פגישות בו, אישיות במשך תשע שנים, אז לא ידעתי הרבה. אבל הייתי בטוח כל רגע שכל מה שאתם אומרים זה שקר, שאני כבר הייתי כמה שנים במלחמה, היו לי כבר מאות אנשים, נציגים של ארגונים יהודים שנפגשתי איתם, שעכשיו היו ברשימה של משתפי פעולה ידעתי עד כמה מחויבות של העם היהודי, ומוכנות של מדינת ישראל להילחם עבורי ועבור יהדות ברית הממצאות עמוקה, והייתי מאמין שזו מלחמה שלא נפסקה אפילו אף לרגע. שהרבה שנים אחרי זה שהשתחררתי אז ראיתי שהמציאות היא בדיוק כמו שראיתי בראש שלי ולא כמו שכגבי ניסו לתייר. וואו. ניסתו וואו. ואיזה סיפור מאוד מעניין שאתה הצלחת להכניס ספר תהילים לתוך הכלא? או, כן, זה... זה... Uh, ככה כמה ימים לפני שעצרו אותי עוד לא ידעתי אבל כל העולם ציפה שיעצרו אותי ראיתי היו גם הרבה אנשי קג"א שהיו סביבה גם האשימו כבר אותי בעיתונות ותייר אה, אה, אחד אה, מביא אה, פתק מאביטל אשתי שהייתה כבר שנתיים בארץ ביחד עם ספר תחילים קטן ששם כתוב שבפתק äh, שזה היה שנה שלמה היא הסתובבה בעולם עם ספר תהילים והשתמשה בו ויש לה הרגשה שבא זמן לשלוח עליי אז טוב אני פתחתי ספר אני לא מבין לא, הרבה מילים חוץ מזה אם אתה לא למדת איך לקרוא לא אתה לא יודע איפה תחילה וסוף של משפט כאילו לא ידעת ו... טוב עברית אז לא, לא, לא. <laughs> רק ש... טוב ידעתי אלף מילים בעברית יש שם הרבה

החזירו ביחד עם מברק שאבא שלי נפטר אז החלטתי שאני אקרא עד שאני אבין לזכר של אבא וככה קרה שמכל המאות אלפים של מילים שהבנתי משפט ראשון כי הייתי פשוט עושה השוואות, לוקח כל מילה שאתה יודע איפה זה מופיע ואיך זה לקשר אז משפט ראשון שהבנתי לגמרי גם כי אלך בגי צל מוות לא ירא רע כי אתה עימדי רק היו מילה עימדי שלא ידעתי מה זה וצל מוות לא ידעתי אבל טוב היה אפשר להגיד צל של מוות ועימדי חשבתי שזה משהו אית, איתך אותנו אז בקיצור זה היה מאוד, פעם, מאוד חזק ומאז ספר תגילים כל הזמן איתי ועד היום זה תמיד איתי וואו זה הספר? תראה לי וואו ממש ישן אני אראה את זה לצופים שלנו ביוטיוב זה זה תמיד איתי כי מאוד מחזק אותי. מרגש ואתה אמרת לשומרים שלך תקשיבו אני אדם חופשי אתם העבדים כן, אני אמרתי זה בכל מיני צורות, הרבה פעמים. הצורה הכי טובה שהזכיר לכם זה לספר בדיחות אנטי סובייטיות על מנהיגים סובייטים. היו הרבה בדיחות, אבל כולם היו במחתרת על טיפשות שלהם, על פרימיטיביות שלהם, על חיפוקרסיה שלהם. אז אתה מספר לכם איזושהי בדיחה על ברז'נין, וזה מצחיק, ואתה מספר להם, וצחק. והם רוצים לצחוק, אבל לא יכולים, זה יהיה סוף של קריירה שלהם. אתה אומר, נו, אתם יודעים, אתה חושב שאני בבית צהר, ואתם חושבים, אתם רוצים לצחוק ואתם לא יכולים לצחוק. אתם, וגם צועקים עליי, איך אתה מעז להגיד דברים כל כך נראים. אני אומר, אתם אפילו לא יכולים לצחוק, אז, ואתם חושבים שאני בבית צהר. אז כל הזמן ניסיתי להזכיר, להרגיז אותם, אבל למעשה את זה אתה קודם כל מזכיר לעצמך, שכל עוד שאתה... יכול לצחוק כאשר זה מצחיק ואתה בוכה כאשר זה כאב, אז אתה איש חפשי לכם לא לגמרי הזכרת את אביטל אשתך שהיא עמדה מאחורי כל הפעילות הבינלאומית ובמשך 12 שנה גם אחרי גם בראש ובמשך 12 שנה היא פעלה למענך ואני אשמח אם תנסה לפשט לי את סוד רגש הזוגיות הזאת איך משמרים את האהבה הזאת גם כשלא נפגשים 12 שנה? טוב, סוד זוגיות אני לא יודע, אני אומר בספר שעכשיו כתבתי שאני חושב שאנשים פשוט עושים דברים בסדר לא נכון, יש חברים שאחרי 20-30 שנה פתאום מתגרשים, כל הזמן אני אומר אתם עושים את זה בסדר לא נכון, אנחנו כל הזמן ל-12 שנה התגרשנו, יום אחרי נישואים <laughs> אנחנו בנפרד, <laughs> ואחרי זה אתה כבר לא צריך, יש לך <laughs> ניסיון. וחוץ מזה אני חושב שזה אה, שנות של מאבק מאוד עזרו לנו לראות כל הזמן פרספקטיבה גדולה וגם רצונות אישיות שלנו, של חלמנו על משפחה, וברוך השם יש לנו עכשיו גם נכדים, אבל אה, Uh, אני יכול להגיד שבמקרה של... שלקחתי אביטל uh, אז נטשה יום אחרי חופה שלנו לנמל תעופה אז, uh, uh, אז היא דיברה, הייתה מאוד מאוד uh, צנועה, דיברה בקול מאוד שקט וידעה כמה מילים בעברית לא ידעה ש... בכלל אנגלית. 12 שנה אחרי זה שנפגשנו היא כבר הייתה מובילה הפגנות של מאות אלפים אנשים, פתחה דלתות של כל מנהיג בלם, רייגן וטייצ'ר ומיטראן אחר כך סיפרו לי איזה רושם היא עשתה ואיך היא גייסה אותם למלחמה הזאת. וכל זה התחיל, לא התחיל, אבל מה שמאוד עזר לזה, זה שאביטל חזרה בתשובה. והיו לו מרים ומרות מאוד טובים וכאשר עצרו אותי זה היה הרב קוק שאמר כאשר עוד שלטונות בישראל היו מרססים צריך אולי לחכות לראות לבדוק הרשימו אותו בבגידה בריגול מיידע אולי היה משהו הרב קוק אמר הרב צבי יהודה הרב צבי יהודה קוק באותה לילה Рафтау гвит Виталь Равкук, Газбиру Ширигофима Мар, Шебашим, Камай Гудим, они вот Ками Гудим, ба Бгидава Ригуль, Бмасим, Багуамар, украл медимшало бар Барагише, Ешь Гуди, Хам Машим, отто бабгидаваригуль, כל יהדות ברית גמוצות בסכנה, מיד לסגור ספרים ולצאת למלחמה והיה תלמיד אחד, רב בני אייזנר זכרנו לברכה, אגב לספר הסיפור הזה, אבל אחר כך גם אלי סדן סיפר, איש אחד שאמר רגע אנחנו לא יכולים לסגור ספרים ולהפסיק עכשיו ללמוד כי זה היה פורים, בין פורים אז הוא התרגז ואמר מי שלא יודע מתי לסגור ספרים שלא יפתח אותם. אז אביטל טוענת שאני אוהב לצטט את זה כי אני אוהב כאשר סוגרים ספרים שאני לא לומד מספיק אבל אני חושב שזה היה הרבה כוח. בבוקר אחרי זה הוקם מטה שומר אחי אנוכי ובחורים ממטה לא רק שגייסו בחורים ובחורות גייסו הרבה ישראלים אבל ליבואות אביטל בכל חולם במשך שנים והרב uh, קוק אחר כך שלח לאביטל מכתב של חיזוק שכל הזמן זה נותן לה הרבה חיזוק הרגשה שיש מלחמה של עם ישראל ושהיא היא נציגת יש... המלחמה היא הלוחמת אין ספק שזה נותן לה הרבה כוח יפה כלוחם זכויות אדם אתה כתבת ספר שבוש אחרי זה השתמש בזה לצידוק שלו לפלוש לעיראק, שהכוחות האמריקניים יפלשו לעיראק, זה ספר שכתבת ביחד עם רון דרמר שגריר ישראל בארצות הברית היוצא, קוראים לספר יתרון הדמוקרטיה על כוחו של החופש לגבור על הרודנות והטרור וזה בעצם ספר שבו אתה מסביר כמה לכל האומות יש את הזכות לחיות בדמוקרטיה ושלא רק לבריטים או האמריקאים או הצרפתים יכולים לחיות בדמוקרטיה אלא גם הערבים והסינים וכל התרבויות בעולם טוב אז קודם כל אני, אני מאוד גאה בספר ובעמדה שלנו ואני מוחה כל הזמן על זיוף ממש זיוף

מדינות ערב לייצא דמוקרטיה. אני לא מאמין שאפשר לייצא דמוקרטיה. אני לא, אה, אה, אני לא מאמין שאפשר לכופף אנשים שחיים תחת דיקטטורה, לחיות תחת אה, דמוקרטיה. כל מה שאני אומר, וזה גם בא מניסיון שלנו בברית גמרצות וממדיניות שמערב אחרי הרבה כיסוסים נקט בזה, שכל מה שאני אומר זה אה, כל האנשים כאשר יש להם אפשרות לבחור האם לחיות איש חופשי שלא פחד שיחדיס אותו לבית סוהר עבור זה שהוא מדבר על דעות שלו או להיות תחת דיקטטורה שמאיימת על חופש שלו ועל חופש שלו יעדיף לחיות חופשי בין זה ובין וב, אפשרות אה, ו... ו אחרי זה מה שאני אומר שמשטרים דיקטטוריים תמיד מעוניינים במלחמות כי זה מה שמביא להם יציבות בתוך המדינה הם צריכים אויבים חיצוניים מנהיגים דמוקרטיים, אפילו אם הם אנשים מאוד לא טובים אבל הם מעוניינים להביא שלום לעמים שלהם כי הם מעוניינים בקול שלהם, שהם יבחרו בהם, ואנשים בוחרים אלה שמבטיחים להם חיים של שלום. אז דיקטטור שהוא לא תלוי בקול של בני אדם, להפך הוא צריך, בני אדם תלויים בו, הוא צריך לשלוט על אנשים, הוא צריך אויבים חיצוניים, אז הוא לא יכול להיות פרטנר בטוח לשלום אמת כמו שדמוקרטיה. עכשיו, על בסיס זה אני הייתי נגד אוסלו כי כל הרעיון של אוסלו היה לקחת דיקטטור äh, מתוניס, להביא אותו ולהגיד לפלסטינים זהו עכשיו דיקטטורה זו זה יהיה משטר שלכם. ואפילו ראש הממשלה שלנו אז אמר שזה טוב שערפאת דיקטטור, אני מצטט, בלי בג"ץ, בצלם ויפי נפש, מאיתנות הוא ינצח חמאס הרבה יותר טוב ממי שאנחנו, יותר טוב ממי שאנחנו נעשה את זה. זה היה ב-93' ואז כתבתי אז אמרתי זה, כתבתי מאמר נגד אוסלו כמה שבועות אחרי ש... על בסיס של משפט זה. אמרתי, אנחנו חושבים שבגלל שהוא דיקטטור הוא ינצח אויבים שלנו, בגלל שהוא דיקטטור הוא צריך, זקוק בשנאה של עם שלו כלפינו, והוא יעשה הכל בשביל לחזק.

פעם אחרי פעם גילו שברית הממצאות לא מוכן לממש שלום של אמת. ארץ הוא ממש שלום בשביל אע, לשמור על האינטרסים אבל הוא צריך את אמריקה כאויב ולא כפרטנר לשלום ורק כאשר בזמן של נשיא רייגן באמת חל שינוי ולא, עוד קצת לפני סנטור ג'קסון שאמרו שזה משטר טטליטרי ואנחנו חייבים לקשור בין מערכת יחסים בינינו ואיך משטר זה מתייחס לעם שלו ועם גרל דיסידנטים ועם גרל של יהודים שרוצים לצאת רק אחרי זה פעילות של דיסידנטים ופעילות של יהודי ברית המצות הפכה לכל כך מוצלחת ובסופו של דבר זה היה הסוף של ברית המצות אז מה שאני אומר שב... המדיניות שלהם, מדינות של עולם חפשי, כאשר הם מנהלים משא ומתן עם דירטטרים, צריכים לקשור משא ומתן עם מה שקרה בתוך המדינה. אנחנו לא יכולים להחליט עבור איראנים האם להחליף שם את המשטר, אבל אנחנו כן יכולים להבין ש... אותם סטודנטים ואותם ארגונים נשים, ואותם trade unions בתוך איראן שלוחמים נגד משטר זה אינטרס שלנו וכאשר הם באמת יוצאים למלחמה אז נשיא ארה״ב לא צריך להגיד תפסיקו כי זה מפריע למשא ומתן שלנו אלא להביע תמיכה מוסרית תמיכה אידיאולוגית עם גם אבק זה. על זה אני דיברתי ואני חושב שכבר אחרי הספר הזה, לצערי, קרה מה שקרה באיראן, זו הייתה ממש בגידה של עולם חפשי, של מהפכה של בני אדם שמחפשים את החופש. במיוחד מה שקרה השבוע שעבר באפגניסטן. באפגניסטן זה, באפגניסטן זה משהו אחר. זה, אמריקאים באמת עם הרעיון מאוד נאיבי שאפשר לעשות אקספורט, ייצוא של דמוקרטיה, נכשלו. זה היה לא נכון בכלל במקום לבנות איזה שהם מערכות של סיביל סוסייטי ולהפוך אותם לאט לאט לבעלי ברית מערכות של חברה אזרחית כן חברה אזרחית אז זה החלטה של כבר כמה נשיאים שאין לנו מה לעשות אבל אפילו שהם יוצאים נגיד אנחנו יצאנו מלבנון וגם בדיעבד הרבה אנשים מבינים שזה היה טעות אבל כשהחלטנו לצאת אז היו כמה וכמה חדשים שעבדנו שישראל עבדה מול כל משפחה שאותו אתם זוכרים היה צד"ל צבא דרום לבנון והיו הרבה משפחות שהיו משתפים אותנו פעולה והרבה משפחות ש...

לבגידה, וזה גם מבגין לכל העולם עד כמה... כמה אי אפשר לסמוך על בת הברית הזאת. שעד, חלשעד, כמה חלשה, עד כמה אי אפשר לסמוך. אני חייב להגיד לכל האנשים האלה, שהיום יש לי חבר ג'ימי לי, הוא עכשיו בבית סולר בהונג קונג, אחד ממנהיגים, או אנשים כמו נבלנה ברוסיה, או בדאוי בסעודיה רביה. זה מסר נורא. אי אפשר לסמוך, לא, אולי ישראל תדע להשתמש במסר הזה בשביל לחזק יחסים עם כמה מדינות ערב, אבל בגדול אני חושב שזה ממש טרגדיה. חבר שלך שהאסיר בהונג קונג זה על רקע מה שקורה בטיבט? לא, זה מה שקורה עד כה ששלטונות, הסינים, הסינים מנסים עכשיו להפוך נכון לחלק של דיקטטורה נכון ולפי הסכמים שהם חתמו עם אנגליה הם היו צריכים לשמור על חופש יחסית הסכם שווייס הוא היה הוא בראש של עיתון הכי פופולרי שם הוא אחד ממנהיגים של מלחמה לא על עצמאות אפילו על חופש הסכם 17 הנקודות זה נקרא אני חושב כן כן כאשר כבר היה ברור שהוא או שהוא יפסיק או ילך לבית סוהר אז דרך חברים משותפים בוושינגון התחלנו לדבר והיו לנו שלוש שיחות מאוד ארוכות עם בן אדם שהוא יודע שאם הוא לא יפסיק ולא יברח לאנגליה ויש לו אזרחות אנגלית אז יעצרו אותו והוא מסביר שהוא לא יכול לברוח כי הוא מרגיש שעם שלו לא יכול לברוח והוא, והוא בן שבעים, ויכול להיות שעכשיו הוא כל החיים שלו יגיע בבית סוהר. ואז הוא קרא ספר שלי על בית סוהר, והוא רוצה להבין יותר טוב מהי המנטליות של בן אדם שיודע שכל החיים שלו יגיע בבית סוהר. והיו לנו שלוש שיחות מרתקות, מעניינות. יש עכשיו... לו זהות להתעלות? 아? יש לו זהות להתעלות בו? זהות uh, טיבטית? זהות סיני. סינית. אין לו משהו דתי. לא, הוא היה גם, יש לו איזושהי מסורת נוצרית במשפחה, אבל נגיד ככה לייט. אבל, כי סיני ששייך לגונג, והוא תמיד מדינה חופשית, והוא רוצה מאוד לשמור על החופש הזה. לא, אז מה שאני רוצה להגיד, זה, האנשים האלה תמיד צריכים להיות בעלי ברית של ארצות הברית ומדינות אחרות. ותמיד כשאנחנו מנהלים משא ומתן עם סין או מישהו, אנחנו חייבים לו לזכור עליהם במיוחד שהם בבית סוהר בגלל שסין הפר הסכמים עם העולם החופשי. וזה בדיוק כמו שהיה מלחמה שלנו בברית הארצות אז התחייבה לכל מיני דברים באו"ם בא לשמור על חופש לחגירה או איחוד משפחות והיו מפירים את זה. אז היה בסיס לגיטימי למערב לשאול שאלות קשות על, על גורל של האנשים האלה. ואותו דבר שאנחנו, אנחנו, העולם החופשי מדבר עם סין. מה עם גורל של טיבט? מה עם גורל של אויגורים, מה עם גורל של מיליונים שעכשיו במחנות עבודה ומייצרים דברים שמערב נהנה מהם אז יש מספיק בסיס מוסרי אבל גם אינטרס פרקטי כי חיזוק של דיקטטורות זה לא אינטרס של עולם חופשי אז אני לא מאמין שאנחנו יכולים בכוח לכפף להביא דמוקרטיה אבל אנחנו יכולים לעשות קשר בין uh, כל ההסכמים תרבותיים, צבאיים, uh, חינוכיים, מסחרים, uh, ובטח שלהיות קול ובעלי ברית של דיסידנטים, לוחמי חופש בכל העולם. כי בסוף זה האינטרס שלנו. זה, זה בסוף זה האינטרס של העולם החופשי. אז לסיום אני רוצה לשאול, לשאול אותך שאלה שאותה אני שואל את כל האורחים בפודקאסט, וזה מה זה בשבילך להיות יהודי? Uh, בשבילי להיות יהודי זה להיות חלק של אותה מסע מרתקת של עם יהודי במשך אלפי שנה שלמעשה מביא לעולם ומגלה לעולם מה זה uh, חופש וזהות ביחד ואיזה דברים פנטסטיים זה יכול לעשות לנו ולעולם כולו ולהיות חלק של אותו מסע, להיות חלק של אותו סיפור, להיות חלק של אותה היסטוריה, אה, אה, חלק פעיל, זה להיות יהודי. נתן שרנסקי, תודה רבה שבאת, לכבוד רב מאוד. את הפרק הזה, יחד עם שאר הפרקים, תוכלו למצוא בכל אפליקציות השמע להאזנה. תודה רבה לקרן תקווה ישראל, שפודקאסט זה מופק בחסותה. ותודה לאהרון זיידמן ויעקב טוויטו שמקדישים מזמנם היקר לעריכת הפרקים ותודה גדולה לכם המאזינים על כל הפידבקים שאתם שולחים אם יש לכם הצעות לשיפור או רעיונות לאורחים מעניינים צרו קשר בכתובת המייל שמעון רפאלי 5 שטרודל ג'ימל נקודה קום בדף הפייסבוק והטוויטר של פודקאסט מסע בין עולמות על דמויות ורעיונות תוכלו גם להצטרף לערוץ הטלגרם כחברים בקבוצת הדיונים על הנאמר בפרקי הפודקאסט, שם גם תהיו הראשונים לקבל את הפרקים הארוכים. אתם מוזמנים לעשות מנוי לערוץ ולשתף עוד אנשים. נשמח אם תדרגו אותנו ותיתנו חמישה כוכבים, כך נוכל להגדיל את קהילת המאזינים.